הקושי הכי גדול שהיה לי בתור חיילת שם, בתור לוחמת, זה השחיקה מהשמירות. 8-8-8, שזה אומר 8-8, זה אומר 8 שעות שמירה, 8 שעות שינה, 8 שעות שמירה, 8 שעות שינה. אז באיזשהו מקום אחרי שבוע, שבועיים אתה כבר לא יכול לשאת את זה יותר, ואנחנו עושים את זה שנים. אני עשיתי את זה לפחות שנה, שנה וחצי, יש אנשים שעשו את זה יותר. ואתה מגיע לשלב שאתה מחפש מה לעשות בשמירה. כאילו, איך אני מעבירה את השמירה? לא אכפת לי כבר איך, אבל צריך למצוא משהו להעביר את השמירה. ואני זוכרת אירוע שישבתי בעיכול 160, בעמדת 160, ועם עוד פרטנר, השעה הייתה 2 בלילה, וניסינו לחשוב על איך אנחנו מעבירים את השמירה. כי רק ב-6 בבוקר הם בכלל יבואו להחליף אותנו. אז פשוט החבר שהיה איתי אמרתי, טוב, יאללה, בוא נפרוץ לבית. עכשיו, לפרוץ לבית זה משהו מאוד שגרתי בשביל החיילים, לפחות בשבילנו זה היה מאוד שגרתי כשאנחנו בשמירות, זה לא משהו שהיינו צריכים לעשות בפעולות השוטפות שלנו, אבל כשהיינו בשמירות ושימם לנו, אז מצאנו את הדרך לפרוק את זה, פשוט להיכנס לבית של פלסטיני, להפוך לו את הבית, לחפש כל מיני דברים, סתם, לא כי היה מידע מודיעיני, לא כי היינו צריכים, פשוט היינו צריכים להעביר את השמירה. אז באותו ערב אמרתי לו, יאללה, בוא נלך. פרצנו לבית, משפחה, שהיו שם 5 נפשות, נכנסנו אליהם הביתה, דחפנו אותם לאיזה חדר, עשינו עם בלגן אטומי בבית, עשינו כאילו אנחנו מחפשים דברים, וזהו, אחרי שעה יצאנו משם. השארנו אותם בתוך החדר עם הבלגן ויצאנו חזרה לעמדה.